And kind of lying. No, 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 no. הם לא מוצאים אותו גם. עידן, בבקשה לו, עידן. זוזו, רגע, חכו. הוא חי? לא. תוציא אותו, אני רוצה לראות אותו. מה אתה רוצה לראות? אני רוצה לראות שהוא מת. אוי, אתה מגעיל. אוי, אתה פשוט מגעיל. אומייגאד, תקרב את זה אליי, אל תקרב. אומייגאד, נסגור את זה. אפשר? נו, נסגור, כן. כן. אוי, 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 אוי.